היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אראה לכם מה קיבלתי מההורים שלי מחול. הם היו בחול וביקשתי מהם רק שני דברים, אבל הם קנו לי עוד כמה דברים, אז זה ממש מגניב. אז דבר ראשון זה כובע בצבע ירוק בהיר של ניו יורק סיטי. פשוט הם שאלו אותי איזה צבע בא לי, אז אמרתי להם שירוק, כי אני מרגישה שאין לי בארון כל כך דברים ירוקים. דבר שני, זאת החולצה הזאת שרשום עליה I love DC, שזה אומר Democratic City, שזה וושינגטון, וזה מאוד צבעוני, חמוד כזה, אהבתי. ועכשיו לאיפור, זה היה אופנה, אז עכשיו לאיפור. אז כעיקרון, השני דברים שביקשתי זה ביבי קרים, אבל ביקשתי מחברות מסוימות, אבל אמא שלי לא מצאה את החברות שרציתי מהן, אז היא קנתה בעצם מחברות אחרות. אז היא לא מצאה ביבי קרים, אבל היא כן מצאה סיסי קרים, אני לא יודעת מה ההבדל, אז אם אתם יודעים תגידו לי בתגובות למטה. אז זה סיסי קרים, זה הצבע הכי בהיר, fair to light, וזה של אולי, וכן, יש לזה 7 פעולות, ואני מתרגשת להשתמש בזה. אני אראה לכם איך זה נראה. זה ככה, אתם יודעים, המייקאפ והקרם, וכן, אז פשוט לוחצים, ונראה איך זה. מה שכן, אני מתבאסת שזה SPF 15, כי זה נורא קצת, ואתם יודעים, בארץ שלנו צריך SPF הרבה יותר גבוה, אבל אני חושבת שזה הולך להיות טוב, כי אמא שלי שמעה על זה הרבה תגובות טובות. ועוד משהו שביקשתי, זה פריימר לעיניים, כי אין לי בכלל פריימר לעיניים, אז זה של ריבלון, זה פוטו רדי, אי פריימר וברייטנר, שזה גם פריימר וגם מבהיר את העיניים, ואפשר לשים את זה גם מתחת לעיניים, זאת אומרת לקונסילר, ושמעתי על זה כמה המלצות ביוטיוב, אז אני מתרגשת גם להשתמש בזה. אני אראה לכם איך זה נראה. זה סוג של טוב כזה, הנה. ויש לזה בעצם מברשת כזאת נעימה, ופשוט מסובבים ויוצא חומר. טוב, והדבר האחרון לא, יש לזה. אז זה משהו שלא ביקשתי, זה Wet and Wild מסקרה שחורה. אני, נראה לי שזה לא waterproof, שזה טוב, כי אין לי מסקרות שהן, כל המסקרות שלי הן waterproof, ואני רוצה גם כאלה שהן לא waterproof, כי יותר קל להוריד אותם, אז אפשר לשים אותם רק לכמה שעות, וכן, אז אני אעשה לכם כבר על זה ביקורת. והדבר האחרון זה מניקור סט לציפורניים. יש פה בעצם, בואו נראה, יש פה מספריים ומשייף הדבר הזה שמכניסים את הבשר בציפורניים נשמע מפחיד, אבל זה לא מפחיד ואפילו זה בריא. והדבר האחרון זה גוזר ציפורניים, כי אתם לא רוצים חיידקים בציפורניים, אז תגזרו את הציפורניים, אלא אם כן אתם מגדלים אותם. אז כן, בקיצור, זהו, זה כל מה שקיבלתי, ואני מודה להורים שלי, ואם נהניתם מהסרטון, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!